שלום. שלום. בייקון קינג, בבקשה. בכיף. מה השם? מלך. אשכב. אם אפשר את העגבניה בצד, שלא תיגע לי בברגר. שומר נגיעה. מלך. פרי הבייקון. מלך? מלך? תתה? תתה. תתה, זה לא מה שאתה חושב. מלך. מלך הצ'יפס. שכחת את הצ'יפס. חדש מברגר קינג, ביי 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 בייקון מאושן, 100% כשר, בייקון קינג, דאבל בייקון קינג ושניצל בייקון קינג. מה רבו מעשיך, תתה.